בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. קיבלתי כמה בגשות לגבי מכחול העבודה שלי, איך אני מביאה אותו למצב שהוא מקופף ואיך אני בעצם מרחיבה אותו. כי כשאתן קונות מכחול, לפחות את המכחול הזה שאני עובדת איתו, הוא שפיצי. ואיך בעצם מרחיבים אותו למצב כזה שהוא בעצם רחב ואז הוא מקיף לי הרבה יותר את משטח הציפורן, כי שפיץ קשה לעבוד איתו. אז החלטתי להכין לכם סרטון ובעצם להדגים לכם כשאני קונה מכחול חדש איך אני פותחת אותו ואיך אני מגיעה למצב שהוא מקופף, כי המכחולים שלי מקופפים. הרבה בנות שרואות אותי עובדת בסרטונים לא מבינות איך המכחול מגיע למצב של כפיפה. וגם רציתי להראות לכם איך אני בעצם מנקה מכחול, כי אצלי הבנות עובדות גם אצלי התלמידות וגם אני על אותם מכחולים, אז איך אני בעצם מנקה מכחול שנכנס בו אקריל. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אז בעצם זה המכחול שלי, שלא רק אני עובדת איתו, גם התלמידות אצלי עובדות איתו. והרבה שואלות אותי איך אני מגיעה למצב שהוא כל כך מקופף וכל כך נוח על הציפורן, וכמובן שאלו אותי איך הגעתי למצב שהוא פתוח ולא צר כמו שקונים אותו. אז החלטתי שאני באמת אכין לכם סרטון על זה, וזה המכחול חדש שאתן קונות אותו. אז ממצב כזה למצב כזה זה לא בעיה להכין. קודם כל, מכחול מגיע תמיד מהמפעל כשיש לו דבק וצריך לפתוח אותו. אתן יכולות לראות, תסתכלו, ומה שאני עושה, אני מכניסה אותו לנוזל אקריל ואני מתחילה להוציא את כל הדבק, את כל בועות האוויר ממנו. בצורה הזאת אני אקרב את זה, פשוט מתחילה לנקות את כל הדבק בשלב הראשוני. אני לא נוגעת בנוזל אקריל, אני משתדלת, אפילו מומלץ לעבוד עם כפפות כדי לנגב את זה. נוזל אקריל זה דבר מאוד מסוכן וצריך לעבוד איתו מאוד בזהירות על מנת לא לקבל את הנוזל על האור שלנו, על היד שלנו. לא שלנו, בטח לא של הלקוחה. עכשיו, אחרי שניגפתי כמה פעמים, אני הולכת לאציטון 100%. במכחול שאני עובדת איתו, מכחול שאני הנדסתי אותו, אין פחד. הקולינסקי, השיער מאוד מאוד משובח. יש כמה סוגים של קולינסקי, אז אין לי שום בעיה, בטח לא מנקה מכחולים, אלא רק אציטון 100%. אז אני ממשיכה בניגוב, והפעם אני יכולה כבר לגעת במכחול, לפתוח אותו, ולראות אם עדיין נשארו לי שאריות של דבק. וכן, ענתי, אם את יכולה לעשות זום, תסתכלו פה, תראו, יש כאן עדיין שאריות של דבק. אז אני ממשיכה בניגוף שלו ובניקיון שלו. רק ברגע שסיימתי, אני יכולה להתחיל לפתוח אותו. עכשיו, אם אתם רוצות לשמור על השפיץ שלו, אז זה לא בעיה בסיום עבודה לגלגל את המכחול בצורה הזאת, ואז אתם מחזירות אותו למצב של שפיץ. אני לא אוהבת את השפיץ. אני אוהבת אותו פתוח בצורה הזאתי, ולכן אני משאירה אותו בצורה הזאתי גם כן ברגע שאני מסיימת לעבוד. אז לקבל את הצורה הזאתי, שזה בעצם המכחול פתוח, זה ממש לא בעיה. אני פותחת אותו בצורה הזאתי, וככה הוא נשאר ומתייבש לי אחרי נוזל האקריל או אחרי ניקיון עם אציטון 100%. וככה הוא נשאר, הוא לא חוזר לצורה שקניתי את המכחול. עכשיו, לקבל את הכיפוף הזה, שהרבה מבקשות מכחול כזה ולא מבינות למה הם קיבלו מכחול של שפיץ, אני בסך הכל מעמידה אותו על הכוסית. הוא נשען על הדלפק פה אצלי בצורה הזאת, ובגלל שהוא מתכופף פה אז הוא מקבל את הצורה הזאת, ואז אין שום בעיה לעבוד איתו בצורה הזאת. ענת, תצלמי את זה רגע פה בפנים, אתן רואות, או ככה. וכשהוא מתכופף בצורה הזאת, כמו פה, בצורה הזאת אני משעינה אותו, ואז הוא מקבל את הכיפוף. אני הופכת אותו וקיבלתי אותו, ולכן זה מה שאני עושה על מנת לקבל את הכיפוף בצורה הזאת. אבל בשביל לא להחזיר אותו למצב של שפיץ, אני פשוט פותחת אותו ומניחה אותו ככה לייבוש, ומ...
יד ליד, כשאתן עובדות עם לקוחות, הוא ממשיך להיות פתוח, והוא לא חוזר למצב שקניתן אותו, שהוא שפיץ. ושוב, אם מישהי רוצה את השפיץ, אז פשוט בסיום עבודה לגלגל אותו, והוא חוזר למצב של השפיץ. השיער של המכחול הזה, קולינסקי, הוא מהמשובח ביותר. באמת, לא חסכתי פה בכלום, ניסיתי הרבה, עבדתי הרבה, ועד שהגעתי לתוצאה מדהימה שמכחול כזה לא מתקלקל ולא נהרס, ואפשר לעבוד איתו באמת שנים. אתן רואות את המצב של המכחול, איך הוא נראה, גם תלמידות עובדות אצלי ואין שום בעיה איתו. אז לכן זה מה שצריך לעשות. עדיין פה אני עובדת, אתם רואות, הוא עדיין לא נקי מהדבק, ואם הוא לא נקי מהדבק, אתן לא טובלות אותו בנוזל אקריל והפקת אקריל ומתחילות לעבוד. באמת תקדישו זמן להוציא את כל שאריות הדבק, ורק אז הוא מוכן לעבודה. אתן פשוט פותחות, אין בעיה לגעת עם היד, ובאמת רואות שניקיתן את הכל. כי אז באמת נדבק אקריל בפנים. כי אני מכירה את זה, כשקונים מכחול, עושים ככה, טיק טק, עושים ככה, ויאללה, מתחילים לעבוד. אבל לא, מכחול עולה המון כסף, וחבל, חבל להרוס אותו. אז לנקות כמו שצריך, ואז להשאיר אותו פתוח. עוד דבר אחד, בנות שנדבק להן אקריל, לפחות במכחול הזה, אני יכולה להגיד לכן שאין שום בעיה, פשוט לטבול את המכחול ככה באציטון, לתת לו לנוח כמה דקות, 10 דקות, רבע שעה, הרי אציטון ממיס אקריל. אני מוציאה את הנוזלים, פותחת את המכחול, ואני רואה את כל האקריל פה בפנים, ממש נמס, ואני פשוט עושה ככה ומוציאה אותו. אז לנקות את המכחול, את זה אפשר לנקות באציטון 100%. אני לא מנקה אף פעם את המכחולים שלי בנוזל מכחולים, אין צורך, זה מיותר, רק באציטון. המכחול הוא מכחול חזק, אז לא תהיה לכן שום בעיה. זהו אהובות שלי, אני מקווה מאוד שעזרתי ונהניתן מהסרטון, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the sky.